היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז ככה, כבר כמה שבועות שאני רואה טרנד כזה שרץ ברשת בחול, הוא גם משלושה מצרכים בלבד שהבסיס שלה זה עוגיות. אני קוראת לה עוגת הקסם, כי לא באמת חשבתי שהיא תצליח. אני הכנתי אותה מעוגיות אוראו, אבל אתם יכולים להכין מאיזה עוגיות סנדוויץ' שאתם אוהבים, עוגיות שוקו, עוגיות וניל, מה שבא לכם. אפשר לאפות אותה בתנור, אבל אני אראה לכם דרך הרבה יותר מגניבה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. אני מתחילה בהפרדה של עוגיות מהקרם. אני צריכה את הקרם בנפרד ואת העוגיות בנפרד. אני משתמשת ב-350 גרם עוגיות, שזה יוצא שתי חבילות של עוגיות אוראו. את הקרם אני שומרת ואת העוגיות אני טוחנת להפקה. שימו לב שאתם יכולים גם ידנית עם הארוך, פשוט זה ייקח יותר זמן. אני מעבירה את הפירורים לקערה ומוסיפה 250 מיל חלב, שזה יוצא כוס מדידה. אני מוסיפה את החלב בשתי נגלות, מוסיפה חצי ומערבבת, ואז שוב חצי ומערבבת. בשלב הזה אני מוסיפה כפית של אבקת אפייה ומערבבת לאיחוד. וזהו, אמרתי לכם, עוגת הקסם. אני מעבירה לתבנית סיליקון בקוטר 18, אתם יכולים להשתמש בכל תבנית אחרת, תבנית קפיצית ואפילו סיר של ג'חנון. דופקים מעט להוצאת בועות אוויר, ואני בעצם מבשלת את העוגה בעדים. אני שמה סיר גדול, עליו אני שמה מכסה של סיר ג'חנון או אפילו קערה, שופכת כוס של מים רותחים, ועל אש בינונית, שימו לב, אני שמה את התבנית על המכסה או הקערה וסוגרת. מה שחשוב זה לא לפתוח את הסיר 20 דקות. לאחר 20 דקות אני בודקת אם העוגה מוכנה בעזרת קיסם שננעץ ויוצא יבש. זה אומר שהעוגה שלי מוכנה, אני נותנת לה להתקרר לטמפרטורת החדר ומכניסה אותה למקפיא לשעתיים, כי עשיתי בתבנית סיליקון ואני רוצה שהיא תצא יפה. אם עשיתם בתבנית רגילה, אתם ממש לא צריכים להקפיא, רק לחכות שהיא תתקרר. אני מערבבת את הקרם של האוראו ששמרנו בצד, מעבירה לסקית זילוף עם צנטר מגניב ופשוט מזלפת מסביב. לסיום נקשט במיני עוגיות אוראו וטאדאם! איזה עוגת קסם מושלמת! קבלו את הדבר המושלם הזה. בזכות העדים היא יצאה כל כך לחה ואוורירית. אז חברים, אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ על הלייק ולהירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. תרשמו לי בתגובות מה חשבתם על העוגה ורעיונות לחג השבועות. וזה הזמן לעבור למבחן הטעימה.